הסיפור של אבא מתחיל אי שם בעיירה טטאווין שבתוניס. אבא גדל במשפחה אוהבת את הבריות ואוהבת את התורה. לימים אבא התייתם מאב, החיים נהיו קשים. ומעט אחרי הבר מצווה, ב-1956, משפחת כהן הקטנה, משפחה חסרת כל, אמא ו3 בנים, הגיעה ארצה לעיירה נתיבות. הוא היה מנהיג מלידה, תמיד הייתי אומרת שישראל היה נכנס לכיתה או למאגר של חיילים, של המון אנשים, היה שקט הס, דממה. אני כתבתי מאמר ותיארתי את כל החברים שם, כל אחד מה יעשה כשיגדל. אז על ישראל כתבתי שהוא יהיה רמטכ"ל. טרנזיסטור משמיע זמרת ברקע, חייל מתנועע לקצב הג'אז. עבדאללה אפנדי הגיע ממכה, העיר הקדושה שבארץ חיג'אז. עבדאללה ייסע לארם נהריים, עבדאללה לכווית עוד ירחיק ולנדוד הגשר. אבא היה מנהיג טבעי, כנראה סוג של מנהיג מלידה. ומה עושה בחור כזה כשמגיע לצבא? הוא נהיה קצין כמובן. אבא היה הקצין הראשון של נתיבות. כולם הכירו אותו, כולם התגאו בו, כולם אהבו אותו. ומכאן הדרך לעמדות הניהול הייתה ברורה. בזמנו ישיבת כפר מימון הייתה בתקופת שפל וחיכתה למישהו שיציל אותה. גשר בילי, גשר בין גדותיים ירוקות, אך מה אלה היריות ומה הפשר של כל שוחות המקלעים העמוקות. בחור, איש צבא, איש איך אומרים, הכל אצלו בצורה, הכל הולך לפי סרגל, מסודר, הכל. ישראל נרתם לנושא של קליטת אתיופים, ואנחנו פה קלטנו אתיופים, היינו הישיבה הראשונה בארץ של קליטת אתיופים מבצע משה, יחד עם מוהל שלמה, ילדים יתומים, בלי אב ואם, והישיבה הפכה להיות האבא ואמא שלהם. כשאמרתי לישראל, תשמע, הציעו לי כך, ישראל אמר, אני פותח את הישיבה כל השנה. החופש, הכל, הם יהיו פה, הם יהיו אצלנו, הם יגעו. והאמת שזה כך היה. כל כמה חודשים אתה רואה מבנה חדש בישיבה. מה שאת רואה היום בישיבה, אומנם שינו בגלל הקסאמים וזה, אבל מה שהיה ויש בישיבה זה מלאכתו, פרי ידיו. והוא עבד על כל דבר ודבר בכדי שיהיה טוב. מי שנכנס לישיבה בתקופה הזאת, הוא חושב שהוא נכנס למחנה צבאי, מבריק, צבוע, מדרכות צבועות, הדרך ממש נקייה, מסודרת, אתה לא תראה נייר אחד. ישראל בדרך כלל יש לו הבטחות מכל מקום איך לממן את הפרויקט, אבל אף אחד לא נותן לך צ'יק מראש. עכשיו אני במקומו לא הייתי בונה על ההבטחות, אבל הוא כל כך בטוח, ואיפה שהבטיחו לו נתנו לו את הכסף. ואפילו הרבנים בישיבה, שרואים בישיבות אחרות מתקשים אפילו לחיות, והוא בונה ומפתח את המקום, אם זה שבילים, אם זה פנימיות, אם זה ציוד, אם זה הכל. ותמיד היה בן אדם חייכן, לא בלחץ ולא שום דבר. לישראל היה אכפת מכל דבר שנעשה כאן בישיבה. היה אכפת לו מהמצב החינוכי, היה אכפת לו מהמצב איך נראים המבנים, היה אכפת לו מהניקיון, היה אכפת לו מהעובדים, שהעובדים ירגישו טוב. לישראל היה אכפת מכל דבר. כל אדם שבא אליו למשרד, כפי שאמרתי אז, והיה מקבל אותו בסבר פנים יפות, קם לקראתו. אנשים אחרים מתחפרים בקורסה שלהם ומשתתחים להם כדי שהשני ייראה קטן לעומתם, הוא בדיוק ההפך. יש פשטות גדולה מזו. אני חייב להגיד, לא הרגשנו שהוא מוגבל. הוא יצא לטיולים עם הקלנועית המתקפלת ועם הוא לא היה מוגבל, הוא לא הסתובב כמוגבל ואנחנו לא הרגשנו. ואני מודה, הוא סבל, זה לא שלא, הגוף כן בגד בו וכן היה לו קשה, אבל הוא היה בן אדם אופטימי, ועד הרגע האחרון הוא פעל במלוא המרץ, ולא קיטר, ולא ריחם על עצמו, ולא נשאר בבית.
את הנשמה ואת הלב לתת כשאתה אוהב. אבא עבד יומם ולילה ללא הפסקה, אבל הוא היה שייך לאנשים האלו שיש להם הרבה יותר מ-24 שעות ביממה. איך? פשוט מאוד. אולי האנשים שנותנים בלי חשבון מקבלים תוספת שעות מעל הזמן. הוא לקח על עצמו את כל הפרויקט של המועדון החברתי של אנשים עם מוגבלות השכלית, ולמרות המוגבלות שהייתה לו, המוגבלות הפיזית, הוא הפעיל אותו בצורה שאין דומה לה. אנחנו עדיין, עד היום, מאז שישראל לא איתנו, אנחנו לא מצליחים להדביק את הפער הזה ולמצוא אדם באמת שיקח את... היה מארגן להם טיולים של שבוע שלם, או באילת, או בחיפה. ועכשיו, הלוגיסטיקה סביב זה, לקחת כל אחד, והאחריות של זה, ולגייס תקציבים לדבר הזה. זאת אומרת, לא היה לו כסף שיכל לחתום על צ'ק ולנצל את זה. הוא גירד מפה והלך לראש המועצה הזה, וראש העיר הזה, ואמר, תשמע, חשוב, וניסה לעשות איגום משאבים. הוא עמד על זה חודשים רבים לפני הטיול, והוא היה יצא איתם לטיול, וכשחזרו מהטיול, הם היו, הם מלאים שמחה, מלאים סיפוק, מלאים תודה. זאת אומרת, לא כל אחד יכול לעשות את זה.